היוש, בהדרכה היום אנחנו ניצור את הקופסה הזו, שהיא בעצם יכולה לשמש גם כמעמד או מסגרת לתמונה. אנחנו נתחיל בשתי חתיכות קארדסטוק, אחת בגודל 12 על 10, והשנייה בגודל 9.7 שמיניות על 11.7 שמיניות. נתחיל בחתיכה של 10 על 12, ובצד של ה-12 נחרוץ ב-3 וב-9. על הצד של ה-10 נחרוץ ב-3 וב-7. את החתיכה האחרונה נתחיל בצד של 9.7 שמיניות ונחרוץ ב-3 וב-6.7 שמיניות, ועל הצד של 11.7 שמיניות נחרוץ ב-3 וב-7.7 שמיניות. לאחר מכן נקפל היטב את כל סימני החירוץ. עכשיו נצטרך לחתוך את הכנפיים, כמו שאני עושה בסרטון. שימו לב שאני גם כותמת משולשים קטנים בצדדים, כדי שהחיבור אחר כך לקופסה יהיה טוב ונוח. נחתוך כעת ניירות מדוגמים. לדף של ה-10 על 12 אנחנו נצטרך שתי חתיכות מדוגם בגודל 2.7 שמיניות על 5.7 שמיניות, אותם אנחנו נדביק בצדדים. חתיכה אחת בגודל 2.7 שמיניות על 3.7 שמיניות, שעוד זה נדביק בחלק העליון למעלה, את החלק התחתון אני לא מדגמת. שתי חתיכות בגודל 3.7 שמיניות על 5.7 שמיניות, שזה נשים בעצם במלבן שיצרנו, שנוצר הקופסה בעצם, גם בחלק התחתון, החיצוני סליחה, וגם בחלק הפנימי. לדף היותר קטן, נחתוך שתי חתיכות בגודל 2.7 שמיניות על 5.75, חתיכה אחת בגודל 2.7 שמיניות על 3.75, ועוד שתי חתיכות בגודל 3.75 על 5.75, ששוב גם אותם, אחד לחלק הפנימי ואחד לחלק החיצוני. בהדרכה הזו אני משתמשת בהמון שאריות שיש לי מסתק שאני מאוד אוהבת, אז אני לא מדביקה בדיוק בגודל של הדפים שצריך. אחרי שהדבקנו את המדוגמים, נדביק את הכנפיים שנוצרו, נדביק אותם בצורה הזו שאני מדביקה בסרטון, כך שבעצם ייווצרו לנו שתי קופסאות, ואת הקופסאות האלה אנחנו נכניס קופסה בתוך קופסה, מה שייצור לנו בעצם את הבלוק הזה שאפשר יהיה גם להכניס לבפנים דברים, וגם להדביק תמונות ולהניח על שידה או על מדף לתצוגה או ליופי עם תמונות שנוסיף. עכשיו אנחנו בעצם צריכות ליצור לולאה או איזושהי ידית שבעזרתה יהיה אפשר למשוך את הקופסה החוצה. אז אני משתמשת פה בדוקרן, עושה חור באמצע ומשחילה חוט. אפשר להשתמש בטבעות, בסרטים, בתחרות, כל מיני דברים כדי ליצור את הידית הזו. ואני נעזרת בסיכה מתפצלת כדי לחזק את הכל וגם שיראה יותר יפה. אני מדביקה מהצד הפנימי של הקופסה עוד מדוגם, כדי שגם יסתיר את החוט בעצם שמבצבץ ואת הסיכה המתפצלת, וגם שיהיה יותר יפה. עכשיו אנחנו נדביק את הכנפיים כמו שעשינו בקופסה הקודמת. בעצם אנחנו בסוף התהליך הזה נקבל שתי קופסאות, ואז נוכל להכניס את הקופסה הטיפה יותר קטנה בתוך הקופסה הגדולה, ובעצם ליצור את הקופסה כשהיא במצב סגור, וגם להדביק תמונות או לקשט איך שבא לנו את המעמד שיתקבל. כי עיקרון הקופסה הזו כל כך שימושית, היא יכולה להיות לשים בפנים מתנה, היא יכולה להיות גם למשלוח מנות, לפורים, היא יכולה גם להכיל בפנים דברים אחרים שקנינו, ואנחנו רוצות לתת איזשהו בוסם, ממש כזה בקופסה יותר יפה. זה יכול גם להיות קלמר, או איזשהו תיק רחצה כזה, או משהו שרוצים לתת. באמת, יש לזה אין ספור שימושים.
מה גם שברגע שזה הופך להיות גם מסגרת כזו לתמונה, או איזשהו מעמד לתמונה שאפשר להניח על שידה או משהו כזה, אז זה הופך את זה להרבה יותר אטרקטיבי לדעתי. יאללה, תתייגו אותי ותראו לי את הקופסאות שלכן. ביי יוש!